כמה פעמים ראית את הסרט הזה? אין ספור פעמים. יותר מדי, המון, אלפים, באמת. אי אפשר לספור. הרבה. למה? כי הוא מצחיק אותי כל פעם מחדש. כי זה מספר את הסיפור שלנו, בגדול. של הקיבוץ? כן. סרט משפחתי. זה כל הבית רואים. יום שישי בלילה, גן שמואל, קיבוצניקים מכל פינה בארץ נוערים לראות סרט, שהוא כבר מזמן הרבה יותר מרק סרט. טיפ של אלופים, אתה יודע, מתחילים הכי מהר שלך, ולאט לאט אתה מגביר. קאפ אוף קופי, פאק אוף טי. לא משה, הוא לא יונק. תחיל הכי מהר שלך, ולאט לאט אתה מגביר. ואת איזה משפט הכי אוהבת? קרמבו הסמן, סמונה. אלו חגיגות 20 שנה למבצע סבתא. ערב טוב לכולם, ותודה שבאתם. ובקיבוץ, כראוי לערב הוואי במשק, מתחילים בחידון. מפי צחת החיה, מי לא עברה לך? הצבא, בידן, מדריך בני נאורים. סבתא, מה שהתחיל כסרט קטן בכבלים הפך לקלט ישראלי, ממש כמו גבעת חלפון או צ'רלי וחצי, שמעריצים יודעים לדקלם בעל פה. איפה? בוא מהר! יש אישור על ביצוע מכה שמש! תגיע דחוף למשרד! מוסרת שירלי! I'm a zoner, but I will be back. מבצע סבתא מספר על שלושה אחים יוצאי קיבוץ שארגנו לסבתא שלהם הלוויה מהסרטים. הזוי, אבל אמיתי. אם תרצו, אוטוביוגרפיה. איפה סבתא? איפה סבתא? אני לא יודע. האח הקטן, דרור שאול, כתב את התסריט וביים. בסרט קוראים לדמות שלו עידן. מי יכול להגיד לי מה ההבדל בין חרדון לבין סממית? האח הגדול הוא רן. בסרט בני, וכמו על המסך, יש לו ידי זהב. בני אף פעם לא היה תלמיד טוב, אבל יש לו חוש טכני יוצא מגדר הרגיל, וזה מלידה. השלישי הוא טל שאול, הלו הוא קרמבו המקורי. הוא היה קצין בשייטת 13, מפקד יחידת המסתערבים שמשון, ואחרי שהשתחרר בדרגת סגן אלוף, עבר לשבק, שם טיפס מעלה עד שהיה ראש אגף, מקביל לאלוף. קרמבו, סבתא חיה מתה! האחים לבית שאול נולדו בקיבוץ כיסופים. קומות, קיפון. אבל את הסרט צילמו כאן, בקיבוץ יקום. בבריכה היה מקום כזה שכל הקיבוצניקים החסונים ניצבים על דשא בצד אחד, המתנדבות היו על הדשא בצד שני. ביקשתי ממנו לצבוע בלק את הרהיטים החדשים של גן אשכולי. היה את הדבר הזה שאני עושה להם. זה אמיתי? לגמרי. אלא שהסיפור של רן, טל ודרור ממש לא מתחיל כקומדיה. אבא שלהם, עמי, מת כשדרור היה תינוק. 10 שנים אחר כך מתה גם ציפורה, האם. הם נותרו שלושתם ילדים לבד בקיבוץ, וכשרן פגש את שרי לימים אשתו, השלישייה הייתה לרביעייה. באמת היה את ה... יש את האחווה הזאת? כל ערב מדברים? אין הורים, אין לי מי לדבר. הייתה הרגשה תמידית, שלא משנה חס וחלילה כמה עמוק אתה טיפול ומאיזה גובה, תבוא איזה יד לתוך האוקיינוס ותתלוש אותך החוצה, יש לך על מי לשען ואתה שייך. וככה זה כבר שנים, כל לילה, בדיוק באותה שעה, אלון, אנחנו מדברים בטלפון. אלון, מה קרה? 84 בחוץ, רוצה לדבר איתך דחוף. שיחה, זה דחוף מאוד. שירי, אני מדבר עם אח שלי עכשיו. להלן קרמבו. יח של דרור? לא, מה את יוכל? אני גדול. תראה, אחרת כבר? זה לחיצת יד לא בטוח. כבוד הסבתא, זה המבצע. אה, כבוד הסבתא. זה בוצע ב-93. אני חושבת שזה עד כדי כך אמיתי כל האירוע. לא, זה אינך. המציאות היא, הסרט הוא כמעט אחד לאחד מה שהיה באמת. מה את חושבת? שפוי, יפה. הסיווג של טל הוא כבר לא סודי ביותר, ולכן עכשיו, לכבוד חגיגות ה-20 לסרט, זו הפגישה הראשונה בין השחקנים לאחים האמיתיים. רגע, ושירלי הייתה לך? שירלי כמוני? בוודאי. כן? איך קראו לה? שירלי. בוודאי. די. היא יודעת ליד מי היא יושבת? שלום. היי. לא, ליד מי אני יושבת? דוד שרי. אשתי, אני רן, נעימות. נעימות. אתה אח של דרור. כן. אוקיי. ואת בעצם הייתי. אני הייתי את. אוקיי. פעם אני חייבת לדפוק את המורן כהן הזאת ולהביא את המדליה. היא מעולם לא התאמנה לא בג'ודו ולא בקראטה. לא? לא.
גם אין את לו, זה בסדר. סליחה, בכל זאת הפלתי אותך. בעצם רמי וטל, קרמבו האמיתי, כבר נפגשו פעם. בשכונה, הוא היה שכן שלי. הוא היה שכן שלי ולא ידעתי. ואז בחנות ירקות, אני בוחר תפוזים, הוא בוחר עגבניות. קישואים, קישואים. הוא אומר לי, שלום, שלום, שלום. חשבתי עוד איזה נודניק, החמישייה, מהחמישייה. הוא אומר לי, אתה יודע מי אני? אמרתי לו, לא, אין לי מושג. הוא אומר לי, אני קרמבו. אמרתי לו, בסדר. הוא אומר לי, מה בסדר? אני קרמבו קרמבו. ואז הבנתי שזה הוא. אבל הבנתי שגם השיחה לא יכולה להימשך לשום מקום. למה? למה הוא יותר סודי מהקור? אני גדלתי עם שני המטורפים האלה, וטל היה מגיע מהצבא, והוא היה אומר, טוב, החלטתי לספר לכם על התפקיד החדש שלי, והם ישר מפנים את הילדים, מאפסנים, נועלים, לישון, ודה, לפתוח, סגור את הדלת, ולא נדיר פיסטיפי, ואז, טל, דבר. לפני שבוע סיימתי את התפקיד הקודם, ככה מותח, ובתום הרגילה אני מתחיל את התפקיד החדש. לא, נו? מה התפקיד? זה מה שאפשר לסיים. אלוף פאטי ישראל! כמה עדיין פונים אלייך בתור חגית? קודם כל, זה הדבר שאני הכי אוהבת, שצועקים לי אלופת ישראל ברחוב. הכי נעים. היום צועקים שירלי, אני מסתובבת. זאת אומרת, יש את רותם, ויש לפעמים צועקים, שירלי! זה תמיד גם אותו, שירלי! שירלי! אני תמיד מסתובבת, אני עושה ככה, ואני אמשיכה ללכת. אני תמיד מבינה שזה אליי. באחת הטיולים שלי בעוד, הוא פתאום פונה אליי איזה אחד, עודי, מהמקום, התחיל לדבר איתי, בני, זה היה בני, שלא הבנתי מה הוא מדבר איתי. הוא אומר, עודי, וזה, בני, בני, הוא אומר, מה לבתי? בני מבטא צבתא. אמרתי לו, וואלה, נכון, ואז הוא מספר. אנחנו מקרינים כל שלישי פה את הסרט, הוא מכיר את הסרט בעל פה. כולם שכחו אותי. כולם. אבל סבתא, הנה, אני באתי לבקר אותך. מי שהיה מבקר אותה זה אני. הוא עבד בסרטים, היה עסוק מאוד. זה רדף אחרי הרעים. רק אני הייתי נוסע. וכל פעם כשהייתי מגיע, ידעו אותי. רק רן לא מגיע. אבל מה עושה בני? סבתא, זה בני. אני אומר לו, סבתא, זה אני. סבתא, זה בני. אין בני. בני! לאשתי קוראים חיה. נכון. אז אני מקבל סתירות מכיוונים אחרים. בני! איך הוא משכחה חיה, די, אתה עובד עליה. בני, סבתא חיה מתה. היא מתה, מה זה אתה עסוק? השם האמיתי של הסבתא היה אסתר, והסרט על הלוויה שלה לא היה קורם אור וגידים אלמלא התקנון. התקנון של הקיבוץ. הקיבוץ לא יממן לוויה או חתונה של מי שלא חי בו בשנתיים האחרונות. וממתי זה? זה תקנון חתונות ולוויות. סבתא חיה מתה אחרי שהיא ושלושת האחים עזבו את הקיבוץ. אבל בינינו, עוד לא נולד הקיבוצניק שיערער על תקנון. לא הרגשתי לרגע שדפקו אותי, סידרו אותי. הרגשתי זה בסדר גמור. הרגשתי שהם עשו מה שהם יכלו לעשות באותו רגע. לפי התקנון. כן. רן הפנים שהם לבד בעסק הזה. האמת שמכאן והלאה יש כמה גרסאות איך בדיוק התגלגלה הלוויה למבצע סבתא, מה שכולם מסכימים, שחייבים תודה לשלום קדישה, אותו פגש רן בבית החולים. עומד מולי בחור בטומטל עם כיפה על הראש, שמי שלום קדוש. אבל החברים שלי קוראים לי קדישה. אתה חבר שלי, תקרא לי קדישה, והכל בסדר. לקח אותי לשולחן ליד. הוא אומר לי, תראה, זה המכונית. מכונית כחולה, יפה כזאת, של מתים. ואני מרגיש, מתרחב לי הלב, אני אומר, כל כך קשה לחיות פה, במדינה הזאת, אבל איזה כיף למות כאן. מטפלים בך, ולוקחים אותך, ומראים לך. והוא אומר לי, הכל בסדר, רק אני אעשה חשבון. אני פתאום הבנתי שזה לא בחינם. אני חשבתי שזה שירות שביטוח לאומי נותן. הקיבוצניק הגיע לעיר הגדולה. אנחנו לא ידענו מה זה מה. עכשיו, בתקופה הזאת צריכים להבין, אני בחודש עבודה של 420 שעות, הרווחתי 1,850 שקל בחודש. בא אדון קדוש הזה ורוצה ממני 20,000 שקל על סבתא. מאיפה נבינו את זה? תפסיק לאכול, ארוחת בוקר נגמרה.
המשימה שלנו תתחלק לשלושה חלקים. בתסריט, דרור נתן לקרמבו לנהל את המבצע, אבל במציאות היה זה רן שהגה את מבצע סבתא המקורי. אח שלי הגדול התקשר, אמר, שימו חלוקת עבודה. זה הולך ככה, טל, הוא נמצא בקיבוץ, צריך לתפוס איזה מחבל, הוא יהיה אחרי על בור וארון. אתה, הוא אומר לי, קיבלת את העבודה הכי קלה, כי אתה הכי קטן, שלא תישבר לנו. אתה רק צריך לדאוג להובלה. כל הסרט רצים. למה רצים? כי צריך להחזיר את האוטו עד שעה 6, אחרי זה עוד יום. עוד 100 דולר. רגע, סיפור המקרר אמיתי? אמיתי לגמרי. השנה 1993, טל הלא הוא קרמבו, אז מפקד שמשון, המסתערבים בעזה. היחידה ישבה צמוד לקיבוץ כיסופים, לכן טל שכר חדר בקיבוץ. כלומר, היה תושב, לא חבר, לכן לא היה זכאי למקרר. שוב, התקנון. קרמבו, אני מצטערת. בוא, במחסן של ועדת ריאות עומדים 8 מקררים מלאים באבק. אז מה זה מפריע לתקנון אם אחד מהם יעמוד אצלי בחדר ושבעה יישארו לעמוד שם? סבתא מיטה. ורן פתאום נזכר שלטל אין מקרר. בני, חייבים להשיג לו מקרר, הוא בן 35 בשבוע הבא. והכל התחבר, כי הנה נושא מכיסופים באמצע שבוע, ואני עובדת ליד בשוק הפשפשים, אז צריך לקנות מקרר. ועל הדרך הבאנו לו גם גז. עכשיו אני אגיד לכם את האמת. הסיפור מקרר לא היה בעיה, היה לי מקרר. מה? מה שלא היה זה גז. ואת האמת, הם גם לא הביאו לי גז. לא לפני שהסבתא מתה, לא אחרי שהיא מתה, אבל לא ברור בכלל. ברור שכן. אז יכולים לספר מה שהם רוצים. גז לא קיבלתי ומקרר לא קיבלתי. יש פה חלקי דעות. אני זוכרת את הגז שרב קנה. יש לי חשבונית. קונה. מזל טוב מותק. הגענו לשוק הפשפשים, סיפור אמיתי, האוטו עמד שם, אורות מעבבים, חמורים וסוסים עוברים עם עגלות, והמשוגע הזה, שעומד כאן לימיני, ניגש לזה, קנה כבר גז, קנה גז. ועכשיו הוא מתמקח על המקרר. ואני מסתכל, אני רואה אוטו עם גופה, ומהבהב שם, אורות מהבהבים, אני רואה איזה פקח מתקרב. פשוט נכנסתי לאוטו ונסעתי. מתי בתהליך של העבודה אתם מבינים שמדובר בסיפור אמיתי? גידרו אמר שזה מבוסס על סיפור אמיתי. כן, אבל מבוסס. אני לא יודעת שזה פרטים ככה אחד לאחד. אני לא חושב שהתעסקנו בזה, אם זה אמיתי או לא אמיתי. התסריט עצמו היה כל כך מופרך, וכל כך הזוי, שניסינו פשוט לראות איך עושים את זה, איך מצלמים פשוט את הדבר הזה. אני זוכרת שקראתי את זה, סגרתי, ואמרתי, וואי, זה מעולה, זה מצחיק ברמות. גדולה, גדולה, גדולה. איזה חדוות יצירה. היה מצחיק? ממש. היה נורא מצחיק על הסט, נורא. כי לא תמיד סרט מצחיק ומצחיק מאחורי הקלעים. לא, היה צריך לעצור הרבה פעמים את הצחוקים בשביל לצלם. הוא היה פתוח נורא בצילומים דרוג, גם הוספנו מלא דברים שלא היו במציאות. רון תוקם תומרו? קאפ אוף קופי, פקופי, זה שלי, זה לא של דרור. כמה כוח הם פרש? הנה, ב-300 שקל אתה רוצה כוח אמפראז'? אין דבר כזה כוח אמפראז', זה המצאה. אחים שלי צדק הם יצחקו על זה. אין דבר כזה. כוח אמפראז'. כוח אמפראז'. אחד המשפטים היותר גדולים. יאללה גולם, יש לי עוד מחבל לתפוס היום. זוז! כל האסטרט הזה לא היה, והכניסה הייתה בכלל משם. כן, הנה. לצמצם, לצמצם! חפש תבוא. 20 שנה אחרי, בית הקברות של יקום כבר לא דומה לאתר הצילומים אז. הלוויה עצמה, עד כמה שזה יישמע הזוי, דווקא מאוד דומה. הם אמרו לי, תקשיב, אתה לוקח את הסבתא, נוסע לקיבוץ, אתה מגיע מהשאר של הפרדס, אתה נכנס למשק, אתה מסתווה. עכשיו, אני, איך מסתווה? כאילו, נכנס עם טנדר, לבן, גדול, מה מסתווה? אני שם שיחים על הגג, נכנס... אמרו לי, תיכנס, אתה מסתווה? למה מסתווה? הם לא רצו שכל הקומבינה הזאת שהאחים ידעו את הסבתא. לא מדעו שהבאנו את האינטנדר, מה, זה לא... לא נעים. מסתווה, אתה מסתווה, אני מסתווה, מגיע לנגריה, ובנגריה צריכים להכניס את הלארון, הבחור הזה שאתם רואים כאן, יוצא מאחורי עץ, אני שומע שם... והיה לו מחפש לערבי, שפם, כפי, הכל כזה, אני בא, בוא. הוא באמת הגיע מחופש? והשאלת הוא אומר, לא מתחקרים פלאבו. יש דברים שלא מתחקרים. טל, אז מפקד שמשון, יצא ישר מהלוויה למבצע חיסול בעזה. כששאלנו 26 שנים אחרי איזה מבצע, את מי ולמה, יצא לו הקרמבו. אתה יכול לספר? לא, יש דברים שלא מספרים. טל אמנם מיהר לצבא, אבל היו לו משימות משלו. שלי ואני אחראים על שלב ג' שזה אומר, אחד, בניית הארון, שניים,
חפירת בור? זה נראה לכם פשוט לחפור, יא, שני לייצים, אבל בור עם ג'י-סי-בי. למה? כמה פעמים אני חפרתי בור? כמה סבתות אני קברתי? זה פעם ראשונה שעשיתי את זה. למה לבד? למה לבד? חפרת עם מחפרון? כן, מחפרון של הקיבוץ. חפרת יפה מאוד, שבור. יפה, תודה רבה, עכשיו אתה קטן. מה היה העומק של הבור? 4 מטר. בור, בור, אתה יודע, בור. בין 4-5 מטר עומק. 2.5 מטר. תבינו. 2.5 מטר ברוחב. הקיבוץ. עכשיו, רגע, רגע. מילטון, מעבדת נוי, מילטון חפר בור. טל ראה את הבור, אמר לו, את סבתא שלך תקרו בשקע הזה, אני רוצה בור, בור. ואז מילטון אמר לו, 80 סנטים, יום לפי התקל, אמר לו, טוס מפה. אלא קלאודיו חלץ לאחור. אתה לא, קוקדידו, מה קרה לך? והלך והביא JCB, רתם, ובאמת זה פעם ראשונה שהוא קובר סבתא, והכך הגיע לבור המזרח. הסיפור הזה הוא סיפור אמיתי. בוא, אנחנו קברנו את הסבתא בערך ככה, והארון נשבר. רותם בהלם, היא חשבה עד עכשיו שהארון נשבר זה תוספת בבית. אני יכול לספר מה באמת הרבה יותר מצחיק. סרג'ו, אני הורג אותך. הייתם באירוע? היינו באירוע. אני אומרת לך... אני הייתי באירוע... רק כאילו איך הכל התפרק. שהתפרק, ארון הייתי בין האלה ש... עם דרור שדמנו אותה. זה היה משהו דרמטי. דיברתי עם שני חברי כיסופים מאוד נחמדים. שעדיין בסוג של טראומה 26 שנים אחרי שהארון התפרק. מה קרה עם הארון? תראו, הסיפור של הארון הוא כזה. אני באתי... מי היה אחראי על הארון? אני אחראי, תגיד עוד פעם. אני אחראי, ואני לוקח אחריות, והארון התפרק, ואני אחראי. אין מה לעשות. שמנו אותה בתוך הארון ושמנו את המכסה, ואני דפקתי את המסמרית. דפק? 250 מסמרים. הוא דפק. הוא דפק בכזה, הוא הזיע, השפם שם נפתח לו ממש. אמרתי לו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? בסדר, לא, לא, היא זאתי, והיה משפט שלה, זאתי תקבור את כולנו. שהיא לא תצא החוצה. איך שאנחנו יורדים מהאוטו, הארון מתפרק, היא יוצאת החוצה. למה הארון התפרק? עזוב, עזוב, יש, יש, יש. אני גם צריך לבנות את הארון. הלך. I want to finish this box. I must to go now. Hey, what is it for? It's just a box. Don't ask questions. המתנדב דפק את הסקות מלמטה, במקום לדפוק את זה לצד. ברגע שהרמנו את הארון, היא פשוט נפלה, וכל הארון התפרק. אנחנו עומדים, הארון מפורק, אספת בחוץ ככה, וכולם באלה. ואני מודה, סגן אלוף, יחידה מסתרבת, אני גם עמדתי ככה, עמדתי, אוקיי, מזה, את זה לא לימדו אותי. עכשיו הוא, רן, התעשת ראשון, שמו אותה למכסה, והלכנו ככה עד הבור. תרימו. היה שני מקלות על הקבר ושני חבלים ושמנו את המכסה על מקלות ואז היה את ירקינו ראש וכל השירים הברושים ירקינו ראש איתנו מזילים דמעה בורה נמשיך במועדון לחבר עכשיו צריך להוריד אותה ואז משלשלי את זה לאט לאט לבור ומה קרה? החבלים נגמרו נכון. למה נגמרו החבלים? כי הבור היה עמוק מדי. למה הוא היה עמוק מדי? חזרנו חזרה. לא יודע מי חפר את הבור. ואז רן אומר, יאללה. 1, 2, 3, עזבו. זה כמו שזורקים אבן לתוך באר, כי זה היה כל כך עמוק מה שהוא חפר. הארון נפל את השנייה של שקט, ואז שרנו, פאפ, הארון נופל, עולה אבק, זה הגיע למטה. ואז היה צריך לחסות את זה. פה החברים התייעפו, השאירו אותנו לבד. השארנו דרור ואני, הוא רץ למבצע, לחסות. בור, שזה היה משהו מזעזע. בני, בוא תעזור לי, יחרא! הסרט הזה קובר לא רק את סבתא חיה המתה, אלא גם הרבה פרות קדושות. הקיבוץ, הצבא, אבל בסוף, זהו סרט משפחתי. יש לי חבר, סופר, אתגר קרת, ופגשתי אותו לקפה, אמר לי, אתה יודע מה היה חזק במבצע סבתא? אני רוצה להגיד לך על מה הסרט הזה. זה סיפור אהבה בין שלושה אחים. זהו סיפור על שלושה אחים שכל מה שהיה להם זה האחד את השני, וסבתא. סבתא שלנו, יהיו לה משפטים כאלה, אני לא שומרת טינה, אבל יש לי זיכרון טוב מאוד. טוב מאוד. תגיד, אי אפשר לעשות מהחומרים על סבתא עוד סרט? קדימה. מה? מה, כולם שואלים למה אין המשך?